תמצאו לכם מקום נוח לשבת בו. זה יכול להיות גם על כיסא, למי שיש בעיה לשבת על כרית או על מזרן. תעצמו עיניים. מה שחשוב זה לא להישען לאחור, אלא להחזיק את הגוף באיזשהו מנח שהגב בו ישר, לא חייב להיות זקוף מאוד, רק שתהיה אפשרות לדברים לזרום. אנחנו לוקחים עכשיו שאיפה עמוקה דרך האף, מחזיקים, מוציאים דרך הפה. תוציאו דרך הפה את האוויר, תרוקנו את הריאות. ועוד אחת. תחזיקו ותוציאו. נשימה נוספת. להחזיק. להוציא. ועוד אחת. להחזיק. להוציא. ואחרונה. להחזיק. ולהוציא. יד ימין יושבת על יד שמאל. הגודלים נוגעים אחד בשני. אנחנו מניחים את הידיים ברכות, בלי כוח. הגוף רפוי. האוזניים מקשיבות. העיניים סגורות. ואנחנו מתחילים לברך את עצמנו קודם. מי ייתן ונהיה משוחררים מכעס, פחד, תאווה, ספק, עייפות ועצלנות. מי ייתן ונהיה מאושרים. מי ייתן ונהיה משוחררים. מי ייתן ונרגיש טוב עם עצמנו, גוף ונפש. מי ייתן וכל הצרכים הבסיסיים שלנו יתמלאו, שלא נזדקק לכלום. מי ייתן ונהיה שבעים ונישן טוב ונקום עם אנרגיה. מי ייתן ולא יכאב לנו שום איבר בגוף. מי ייתן ונשמור על איפוק היכן שצריך. תוך כדי אנחנו נושמים. אתם יכולים לחזור בלב על מה שאני אומרת אחריי, או בקול רם שהאוזניים יקשיבו. מי ייתן והמשפחה שלי, הילדים שלי, הבעל שלי, ההורים, האחים, האחיינים, כולם יהיו בריאים. תנסו לדמיין את הפרצופים כשאתם אומרים את זה. תוך כדי נשימות. אפשר לפקוח את העיניים. אפשר להשאיר אותם סגורות. מי ייתן וכל החברים שלי, השכנים,
אנשים שאני עובדת איתם, מכרים במושב, יהיו בריאים גוף ונפש, ירגישו טוב, יהיו מלאי אנרגיה ומחשבות חיוביות, יהיו חופשיים מסבל. נשימות. ושוב לדמיין את הפרצופים של האנשים שאתם מברכים אותם, גם אם לפעמים יהיה קשה. תעברו הלאה לאדם הבא. מי ייתן ב-86 החטופים שלנו וגם האימנות ירגישו בטוחים, שבעים, היכן שהם נמצאים. מי ייתן ויחזרו הביתה במהרה המשפחות שלהם שמחכות להם כל כך הרבה זמן. מי ייתן ויהיו משוחררים מפחד, מסבל, מדאגה. מי ייתן וזה יהיה יומם האחרון בשבי, רחוק מהבית. משפחות החטופים, מי ייתן ותדעו כבר נחת. מי ייתן וזאת תהיה השבת האחרונה שהיקירים שלכם לא בבית. מי ייתן ותמצאו כוחות להמשיך להילחם עם כולנו יחד עד שכולם יחזרו הביתה. אם מכונית עוברת, או מישהו קורא לכם, או שמגרד לכם באיזשהו מקום בגוף, או שלא נוח, שימו לב לתנועה של הגוף שלכם, להתנגדות. שימו לב ליד שבאה ומגרדת, למיינד שרוצה את השקט. הכל בסדר, הכל כפי שהוא אמור להיות. אנחנו עוברים לשלב היותר קשה, לברך את האנשים שאנחנו פחות אוהבים, בלשון המעטה. האנשים שקשה לנו איתם, שמעלים קושי, כשאנחנו חושבים עליהם, מרגישים רגשות שליליים כשאנחנו חושבים עליהם. החוטפים, המחבלים, ראשי החמאס, מפגעים, טרוריסטים, כל האנשים האלה שאנחנו באמת מאמינים שהם רוצים ברעתנו. אבל אנחנו יודעים עמוק שהם רק הדמות שמפגישה אותנו עם הרגשות השליליים האלה. לא יותר מזה. הם שליחים של הקונדישנים הרעים שיש בעולם. אנחנו מברכים אותם. שיכנסו להם מחשבות חיוביות. חמלה, אמפתיה. מי ייתן
והם יתחברו לרגשות שאנחנו כולנו בני אדם רוצים לחיות בשלום, לא רוצים מלחמה, לא רוצים להרוג אף אחד, אנחנו רק רוצים להיות בשקט שלנו, בשלווה, לא לפגוע ולא להיפגע. איש באמונתו יחיה. כל אחד שימצא את הקהילה שלו, איפה שנוח לו, איפה שהוא מרגיש שווה בין שווים, איפה שהוא מרגיש בנוח עם האמונות שלו. אין שום צורך להילחם על שום דבר. יש מספיק מקום לכולם, יש מספיק משאבים לכולם. מי ייתן וכל הלבבות יתרככו, שלנו, שלהם. מי ייתן וכל היצורים החיים באשר הם יחיו בשקט ובשלווה, בנחת, בלי הפרעות, בלי איומים. גם אם זאת נשמעת בקשה לא ריאלית, היא חייבת להיאמר. גם אם זה נשמע חלום, הכל אפשרי. קחו שאיפה עמוקה, תחזיקו חזק ותרוקנו את הריאות. אתם מוזמנים להמשיך כמה שתרצו. אתם מוזמנים לפקוח עיניים אם תרצו ולהפסיק לאט לאט. להרגיש את הרוגע שמחלחל לגוף. את השלווה.